תודה, גברתי. תודה שהואלת גם להחליף אותי כדי שאוכל לדבר. כבוד לי. גברתי יושבת הראש, כשהוצאתי רישיון נהיגה, היה לפני הרבה שנים, הייתה לי פיאט 127 צהובה, מקרטעת. גם לי הייתה ככת כזאת. שעלתה ביום טוב 2,500 שקל, זה היה הרכב הראשון שלי, מאוד אהבתי אותו. הבית השני שלו היה המוסך. אבל בכל פעם שהכנסתי אותה למוסך ושילמתי כסף, ידעתי שזה מוסך שמקבל רישיון מהמדינה, והאוטו סוג של בידיים טובות. רק הביתה חזרה למוסך, כבר זה היה אלטנדר. בדיוק, אבל כשהכנסת את האופנוע שלך עומר בר-לב למוסך, ידעת שזה מוסך מורשה. זה נראה לכם הגיוני שכשאנחנו נכניס את הרכב שלנו למוסך, אנחנו נדע שזה מוסך שמאושר על ידי המדינה והוא מורשה, אבל שלא נשען בשקט כשאנחנו מכניסים את הגן שלנו, את הילד שלנו, את הילדים שלנו, לגן שהוא לפעמים ללא פיקוח וללא רישיון, האם זה בכלל נשמע הגיוני? לא, וזה מה שלצערי קורה. עכשיו, הילדים האלה לא יכולים לבקש מהגננת רישיון, זה לא התפקיד שלהם, זה התפקיד שלנו, והרבה פעמים הם גם לא יכולים לומר אם הגננת מרביצה בהם, מתעללת, מרעיבה, או לשבח אותה אם היא גננת טובה, הם לא יכולים. ורבותיי חברי הכנסת, זה אולי הנושא האחרון שבו אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להקטין ראש ולדחות ולומר שאולי זה לא מתפקידנו, זה מתפקידנו. החובה הראשונה במעלה של הכנסת היא לדאוג לאזרחיה, והעוד יותר ראשונה היא לדאוג לאזרחיה חסרי הישע, בהם מצד אחד קשישים, נכים קשה, אבל בוודאי הילדים שאינם יכולים לייצג את עצמם. אני עוסק הרבה בנושא של הגנה על חסרי ישע, בימים האלה אני גם מקדם חוק שיאפשר לאפוטרופוסים של חסרי ישע, כולל ילדים קטנים, כן להסתיר, להתקין בסתר אפילו מכשירי האזנה וצילום, אבל אם נגן עליהם בבית ונפקיר אותם בגן, לא עשינו שום דבר. הילדים שלנו צריכים להיות מוגנים ומאובטחים בכל יום, בכל שעה. זה כל כך מובן מאליו, שזה לא צריך אפילו דיון בכנסת. ואיך קרה שדווקא מכל התחומים, דווקא גני הילדים בישראל הם סוג של מערב פרוע, זה נשגב מבינתי. בשביל לתקן, חבר הכנסת גנאים, סתימה בביוב, אדם צריך רישיון. סתימה בביוב. אבל בשביל לטפל בילד שלך או בילד שלי, הוא צריך לפעמים רק לפרסם מודעה באינטרנט או לתלות איזה מודעה על עץ, ויש לו 30 ילדים והוא עושה את הכסף שלו. מערב פרוע לא בתחום הזה. תשאלו את עצמכם, חברי הכנסת, אם אתם צריכים או לא צריכים להירתם לעשות משהו בנדון, ואם בפעם הבאה שתקראו על ילד שחווה התעללות במעון או בצהרון, ולצערי הפעם הבאה הזאת תהיה כנראה לא בעוד יותר מדי זמן חלילה, האם נוכל לחיות עם מצפון שקט. לכן אני קורא לכולם להעביר את הנושא הזה לדיון דחוף באחת מוועדות הכנסת, לגבות את זה בחקיקה ממשלתית, פרטית, מכל הכיוונים, ולשים קץ למערב הפרוע הזה של חוסר פיקוח ורישיון בגני ילדים. תודה רבה, גברתי. תודה.